שנייה, רגע. בוא נתחיל לזרום עם זה. אוקיי, אז אני פה עם אורי הדמן וטל אלעד. שלום אורי. שלום, שלום. וטל אלעד, שלום טל. שלום. אנחנו פה ב-100 ואיכות השלטון, ואנחנו כאן רוצים לאחל לכם המשך שידור נעים והצלחה באבירות איכותית ומצליחה. למען האמת, אין שום סיבה הגיונית שאנחנו נמשיך להיות פה, אנחנו רוצים להצטלם בעצם. כל הפוזות האלה רק עושות כלום. תודה ולהתראות.